תודה רבה. אתה מדבר על הנושא החם. מה האינטליגנציה מינית? למה אנחנו צריכים שכל בדבר הזה? לדעתי, בטבע כל אחד יודע לעשות באופן אינסטינקטיבי, אבל מתברר שלא. בהגדרה מדובר באחת ממיטתי האינטליגנציה הגופנית. הסתבכתם? לגמרי. גם אני. שאלתם ש... נשמע כאילו אתה מבין על מה אתה מדבר, אבל בסדר. מה זאת אומרת? יש לי אינטליגנציה. בוא נראה. ואינטליגנציה מינית מאוד מאוד משוכללת. נכון שירית בן ישראל ועידן מיליצ'ר, הגאון מווילנה שלי, הם כאן והם יבהירו גם לך, ומה זה אינטליגנציה מינית? אז ככה. הווארד גארדנר הביא לנו לעולם את תיאוריית האינטליגנציות המרובות, היו שבח, נוספה אחת. אנחנו מכירים יותר את האינטליגנציה המילולית, זאת שמאפשרת לדבר, את האינטליגנציה הלוגית, זאת שמאפשרת לחשוב, לנתח. את אלה בודקים בדרך כלל מבחנים פסיכומטריים, פסיכוטכניים, ויש גם אינטליגנציות נוספות. למשל, האינטליגנציה הגופנית, זאת שמאפשרת לך לעשות תנועות ולרקוד, זאת שאפשרה למי שהיה כאן בשבוע שעבר, להיות רקדן בינלאומי, לספורטאים. אחת מתתי האינטליגנציות של האינטליגנציה הגופנית היא האינטליגנציה המינית. אבל באמת כל חיה בטבע יודעת לעשות את זה באופן אינסטינקטיבי. גם אם לא מלמדים, אנחנו לא ממש חיים. אבל מה ששירית מדברת, ואנחנו כן בעלי חיים, אבל אינטליגנציה לומדים מתוך הדברים. שזה אומר שלקיים יחסי מין זה אינסטינקט. כל בעל חיים בטבע באופן אינסטינקטיבי מקיים יחסי מין. רק שהאינסטינקטים שונים בין הגבר לאישה, יש לי תחושה. על זה נדבר בתוכנית וגם אחרת. וגם האינטליגנציות. טוב, בסדר, נכון. כי אבל... רק שנייה, כי מגדלים את הבנות אחרת. נכון, אבל מיניות לומדים. את ריקוד האהבה זה דבר שנלמד. יש לנו את הבסיס הגנטי ויש לנו בסיס נרכש לאורך כל החיים. וכמו שאמרת, חלק מהאינטליגנציה המינית שלנו נרכשת בגיל הילדות. המסרים שאנחנו מקבלים, הדברים שאנחנו עושים עם אמא שלנו, אם זה כתיבה או הרבה לפני, מסרים שההורים שלנו נותנים לנו בבית, לנקות. אנחנו דאץ עומדים בגיל צעיר ונפנפים בשרביט שלנו. איך זה קשור לאינטליגנציה מינית? אה, אנחנו לומדים הרבה מאוד... אנחנו לומדים הרבה מאוד מסרים מגיל צעיר, שמתחברים אצלנו במודע ובאופן לא מודע, אל תוך האינטליגנציה המינית שלנו. אל תיגע, אל תיזה. בוא ניתן דוגמאות. בבקשה. אמא או אבא, לא נעשה פה... אין סוף דוגמאות, כן. רואים את הילד או את הילדה, שוכבים על מיטה, ומשחקים באברי המין, ממש לא משנה. זה התכוונתי על תיגה. התגובה באה ממקום של כל המסרים שצבר הגבר או האישה בתת המודע שלהם. אז תגובה של פויה, מה אתה עושה? כן, זה דרמה. מה היא מולידה? אסור להגיד את זה. קישור מאוד פשוט בין המעשה והמיניות לתחושה של משהו מלוכלך. אמרת חטא, עוול, אבון, משהו רע. התחושה הזאת מלווה אותנו בכל פעם, גם שאנחנו בגיל שלו, בגיל שלי, אחר כך, לכל אינטראקציה מינית. אבל אינטליגנציה זה גם פיתוח מודעות. זה לא חייב להיות משהו ורבלי. כל הדברים הלא ורבליים שאנחנו מעבירים כהורים לילדים שלנו, משליחים גם אל תוך משפך המיניות. זאת אומרת, כמה שאנחנו יותר פתוחים, הילדים שלנו יהיו יותר פתוחים, נכון? לא, וזו שאלה מאוד טובה. כי אובר פתיחות יכולה להיות גם איזשהו גורם שפוגם במיניות שלנו. הגיוני, אירום מלא. אה, לא מדבר על זה. פתיחות, סליחה, אז לא הבהרתי נכון. פתיחות הכוונה שלי... פתיחות היא לדבר. לדבר, שאין... מאוד חשוב. יש טלוויזיה במסך, זה לא בשבילך, תלך. התקשורת היא מאוד מאוד חשובה. יש נשיקה שלך בטלוויזיה, תלך. אל תסתכל, בדיוק, אלא להפך, להגיד שזה טבעי. אנחנו מדברים על בורות ובערות רגשית, שבעצם מולידה את כל העם. בוא לא נטיל את הכל על ההורים, וההורים הם לא הסוכנים היחידים באינטליגנציה שלנו בכלל, ובאינטליגנציה המינית. אז לצערי אנחנו כן האינטליגנציה המינית, כי היום בבית הספר כמעט ואין חינוך מיני. אין חינוך מיני. נכון, אבל אין חינוך מיני ממוסד. אבל יש המון חינוך מיני בבית הספר. החינוך המיני הוא דרך האינטרנט. נוער נחשף להמון פורנו. טלוויזיה, תוכניות המון היום. המון אינטליגנציה מינית מעוותת. אי אפשר לקרוא לזה חינוך מינית. יש דרך לפתח את זה? שאנחנו כהורים יכולים לפתח את זה? דבר ראשון, מודעות ולהיות מודל חיקוי בעצמנו, כי אינטליגנציה מינית זה לא רק האופן שבו אנחנו מקיימים או לא מקיימים יחסי מין, זה האופן שבו אנחנו מתייחסים למכלול השלם. בעצם זה שחי זוג ונוגע ומחבק ואוהב ומשדר שהוא מרגיש טוב עם הגוף שלו ועם הגוף של השני, הוא מפתח את האינטליגנציה המינית של הילד. אנחנו מכירים אותך, ואצלך תמיד יש מספר צעדים, אז תני לנו את המספר צעדים. הצעד הראשון, אני מבקשת... הנה, יש גם ספר כזה, בבקשה, לא רק רוחנית ורגשית. אתם מכירים את חוק הספריות?
חוק הספריות שמאפשר, שעבר בינואר, שמאפשר לכל האנשים במדינת ישראל לצרוך כמה שיותר ספרים חינם. אז אני עושה פרומו למוצר חינם הזה. לכו לספריות, תחפשו את כל הספרים, ויש הרבה. אני בדקתי בכמה ספריות, יש הרבה ספרים שקשורים לפיתוח האינטליגנציה המינית. יש אחד מהם שבעצם, זה דרך אגב מחקרי לחלוטין, מדעי לחלוטין. בספר הספציפי הזה... לא, אין תיאורי סקס. אבל בספר הזה יש גם שאלון שמאפשר לך בצורה מדעית לבחון את רמת האינטליגנציה המינית שלך. אוקיי, ונאמר, היא גבוהה או נמוכה, יש לה גם פתרון? יש איזו עזרה? יש איזה פיתוח מיומנות? אני אומר לכם שלמטרידים מינית, למשל, אין אינטליגנציה מינית גבוהה, בניגוד למה שהם חושבים. כי אינטליגנציה מינית זה לדעת גם לזהות את האיתותים של הצד השני. אני צר לי, אני בזמן האחרון קוראים לי מחרב שמחות, אבל זה כל כך מורכב, זה כל כך פילוסופי. אינטליגנציה מינית זה גם החיבור בין שני האנשים. כל אחד מוצא. אני יכול להיות עם בחורה אחת, לשון זכר כלשון נקבה, גם אנשים שהם הומוסקסואלים. אני יכול להיות להיחשב כאדם עם אינטליגנציה מינית הכי טובה בעולם, ועם בחורה שנייה אני אהיה הבור הכי גדול. אבל אנחנו כן חייבים וחשוב להבהיר מתוך הספרים האלה, ויש הרבה מאוד ספרים, יש אינטליגנציה מינית, אינטליגנציה אירוטית. רגשית. לקחת את הדברים בעירבון מוגבל, אנחנו חייבים ללמוד, אנחנו חייבים לתקשר. אם כהורים, אנחנו חייבים שתהיה לנו הרבה מודעות לאיזה מסרים אנחנו מעבירים לילדים שלנו. כבוגרים, בתיכון, איזה מסרים אחד מעביר לשני. פתיחות מינית אצל בחורות בתיכון נחשבת כמופקרות. נכון. אצלנו כגבריות. זה כבר... יש גבול מאוד. אבל זה באמת מגיל אפס מתחיל. בגיל מתקדם, אנשים, יש מחקרים שהם מתקשים, אנשים שנשואים 20-30 שנה ויש להם תקשורת נפלאה, מתקשים לתקשר את המאוויים והצרכים המיניים שלהם. חוזר על המילת מפתח, מילת המפתח בעצם תקשורת. תקשורת, תקשורת. ועוד דבר אחד, במין כמו במין, לפעמים יש מיניות נפלאה ואינטליגנציה נפלאה, גם אם לא תקשרנו בכלל עם אותו בת או בן זוג, זה גם הכל הכרנו, חיברנו, והיה לנו פיצוץ של אינטליגנציה. מילת המפתח, קיבלתי שלט, בעצם לקחתי שלט מאחת הספריות, יש רשת של ספריות ברמת השרון, מנהלת אותה אישה מדהימה בשם אדווה, מאוד יצירתית. כשראיתי את זה, נדלקתי, היא לא הבינה למה. תראי מה כתוב. נא לא להפריע. לא, לא לי, אצלה זה נא לא להפריע, כאן קוראים, אצלי זה, בשביל לפתח את האינטליגנציה המינית, נא לא להפריע, כאן נהנים. אוקיי, או כאן קוראים, עיניים. יש לגיטי... לא, זה לא... זה רק גבר יגיד. זה הראש הגברי שלו. כי אישה הרי לא תגיד, כאן קוראים מוציאה. בשביל ליהנות לא צריך לקרוא, להפך צריך להיות הרבה יותר מתחשב. כי אם אישה תגיד, כאן קוראים אותי, אנחנו נגיד שיפריך. משפט המפתח. למה היא לא קוראת? רואה, הם כבר בעניין. למה אתה סכום כמוני באינטליגנציה הגברית? תעמדו בפינה. גם אנשים קוראות. חבר'ה, סיגל אמרה את משפט המפתח. ליהנות צריך אינטליגנציה. זה נכון. או שאני עושה את זה לעצמי, בואו נצא להפסקת פרסומות. בוא נראה את החוצה שלך היום, אני חייב לראות את החוצה שלך. כן, אבל תפתח את זה בינתיים, ואתה לא יודע מה זה, אז נא לא להרוג אותי. החוצה שלי אומרת... מה זה מתנה ליום הולדת שלי? לא, לא, תגלגל ותראה מה כתוב על זה. לפני שאתה מראה, תקרא מה כתוב על זה. אוקיי. אביל דחי. אני חשבתי, אביל דחי. אבל היית צריכה לשים את החיית. לא, זה, לא רציתי להיות בתא. נשבע לך, כאן יש לי משהו אחר. הבנת, טוב, אני לא יודעת. זה בעצם ה... התוי תחי. כן. חדי, תודה רבה. תודה רבה. אני מזל שלא הבאתי חזייה והיה כתוב עליה, אני התלבטתי. אבל אביל דחי, זאת מחמאה שכמעט כל גבר רוצה לשמוע מאישה. אני לא בטוחה שכל אישה... מישהו יכול לתרגם את זה פה לעם העיראקי? אביל דחי איזה חיה רעה. Wild animal. בסדר גמור. איך ידע מה להביא לי?